גיטין, דף העין ג', אשר עומד בעזרת השם, סוף הדף הקודם, 15 שורות מלמטה, סוף השורה בנקודותיים. למדנו במשנה, זה גיטייך מהיום אימתי אימאתי לי זה, ועומד ועולר בשוק, אחר כך הוא חלש שוב ומת, אז צריך לאמוד אותו, מאיזה חולי הוא מת. אז קודם כל, מקדימה הגימור, אחר כך נקשה מהמשנה. עומר אבונה, שכיב מרע, דהיינו אדם שהוא נוטה למות. אז גיטוי כמתונוסוי, הדין של הגט שלו שווה לדין של המתונה שלו. מה המתונוסוי? קיימלו מסכס בוי בסרי, אימו מד חויזו. שחימרה שחילק מתנות, אבל אחר כך הוא עברי, אז הוא חוזר בו כל המתנות בטלות, כי כל מה שהוא נתן זה רק כי הוא חשב שהוא הולך למות. אף גיטוי עם מד חויזו. ורש"י מפרש, טויספס, ועוד ראשונים חולקים על רש"י, אבל רש"י אומר, שלא שאלוהימי בוי, באופן שהוא אמר ברור, כמו שמדברים בר שהוא נותן את הגט רק עם מתי, אז ודאי, כבר הוא הרי לא עומד בסוף מאותו חולים. אלא אפילו לא הזכיר כלום, הוא נתן סתם גט, אנחנו אומרים, שסתומה אימו זו דמי סתומה עדאי דמי אוהב לו. כל מה שנתן את הגט, זה כיוון שהוא חשב שהוא הולך למות, הוא רצה לפטור אותה מאיבום. כמו שאנחנו אומרים גם במתונה, ממילא ברגע שהוא לא מת, לא יתקיים התנאי, אז הגט בטל. מצד שני אומרים גם להפך, ומה גיטוי אף על גב דלוי פוריש, כיבן דאו מרקסויבו אף על גב דלוי מרקסוי, כמו שלמדנו בדף סמכי, שרבי שמען שזורי מוסיף שגם מסוכון, בהיינו חולה מסוכן, ברגע שהוא אמר כיס וגט לאישתי, אפילו שלא אמר תנו, אנחנו אומרים שוודאי שהוא מתכוון שייתנו, אף מתנוסוי, כיבן דאו מרקסוי, אף על גב דלוי קונו מיני אז המתנה חלה, והראשונים מסבירים כמו שדיברנו כבר שם בדף סמכי, שוודאי לגבי מתנה שחימרא לא צריך את דברי רבוני, זו מישנה מפורשת, זה מעשה חסבורי הבעשרה, דברי שחימרא כקסומי כמסורים דומו. אלא, הרבודבל הוסיף, שגם היועצה בקוילו שראינו שם, שלא צריך לומר תנו, אז גם אתונוסו לא צריכה קיניה, ושם למדנו מעשה שנפסק על פי זה. עכשיו מקשה הגימורי ממשנתנו על רבוני, ננמה ממשנה אדם שנתן גט לאשתו. והוא אמר לה, זה גיטך מהיום, אם מתי מחולי זה. ועומד ואולך בשוק, ואחר כך שוב וחולו ומייס, אז צריך לבדוק אין דימויזוי. אם אך חוי חולי לא לו ראשון מייס, אז התנאי יתקיים, הרי זה גט, מאותו זמן שאני סיני, הוא אמר מהיום, מה אתם יכולים לזה. ואם לאו אין קשר לחולי הראשון, הוא כבר הבריא לגמרי מהחול הראשון והוא מת מחולי אחר, אין גט, כי התנאי לא יתקיים. ואי אמרס, ואם אתה אומר, כמו שרב אומר, אם עומד חוי זוי לא מולי אומדנה, הרי עומד ברגע שהוא עברי, אז בתל הגט מאליו. אז מה אתה אומר, שאם הוא חלה אחר כך, צריך לבדוק? ולפי פירושו של רש"י, אז הקושייה בדרך כל שכן, שאם אתה אומר שיש חימרה, שהוא נתן גט בסתם, אז אם עומד חויזר, אז ודאי שבאופן של משנתנו, שאמר עימדתי מחוילי זה, אז ודאי שברגע שהוא מבריא, אז הגט בטל. או מה אמר בריידר רב יוסף משמיידר רווה, אין נוכנה אם הוא עברי לגמרי, אז הגט בטל. מדובר במשנה שניתק מחוילי לחוילי. הוא עברי מחול אחד והוא נחלה בחולי אחר. אומר רש"י, ואין זו עמידה, אלא אם כן בא לכלל רפואה לפחות שעה אחת. רגע אחד, שעה לגמרי בריא, אז הגט בטל. שואל את הגימורא, והוא עומד קוטונה, משמע שהוא עברי? אומר את הגימורא, עומד מחולי זה ונופה, לחולי יחר. שואל את הגימורא, והוא הולך בשוק קוטונה? הוא נהג עם מירי, הולך על משענטוי. הוא נשען על מקלו בשוק, אבל באמת הוא נשאר חולה. אם כך, למה נקטו אולך? לא משום שתדייק שעמו מעדין ארכויזר, כי מדובר שהוא עברי לגמרי. לא, מדובר שהוא לא עברי לגמרי. ואו קומה שמלון, המשנה נוקטת אולך בשוק, דאו לאכל משענתוי, רו דביינן אומדנה, האם מחמת חולי הראשון מת, או רק מחמת חולי חדש? כי ברגע שהוא לאכל משענתו, אז אנחנו צריכים לחשוש. או, או כיוון שניצל מאותו חולי, אז הוא מת מחולי אחר, והוא ראמר דווקא מימות מאות מאותו חולי, יהיה אידוך, מי שלא הלך בשוק, אלא מיד התגלגל לחולי אחר, אום דנא עלי בינם. רק אנחנו אומרים מסתומה אפילו שניתק לחולי אחר, יש בו עדיין גם מחולי הראשון, והתנאי מתקיים והגט גט. הקופונים אין קושייה רבוני, באמת אם הוא עברי לגמרי אז הגט בטל. כמה דבר שהוא לא עברי, אלא הוא התגלגל לחולי אחר. ובזה תלוי. אם הוא לא עברי בכלל, או מיד להתגגל לחולי אחר, אז לא צריך בכלל לבדוק מאיזה חולי עומד, ודאי שיש בזה גם החולי הראשון. אם הוא עברי מעט, שהולך על משענתו בשוק, אז צריך לבדוק ממה הוא מת. אומרת הגימורשע המסמינו, לפי מה שתירצנו כעת, שכיב מרע שניתק מחולי לחולי. שכיב מרע שהיה חולה בחולי מסוים, והוא נתן מתנות, והוא עברי מהחולי הזה, ומיד נכנס לחולי אחר. מתונוסוי מתוני. זה לא נקרא שהוא כבר עמד מהחולי במתנה בטלה, כמו שאנחנו מדברים כאן לגבי גט. ורש"י מוסיף, בגט ראינו שצריך לבדוק מאיזה חולי הוא מת, אם הוא הלך בשוק. אבל זה הכל במשנתנו שאמר לי זה, שכימרא שלא יתנא דווקא לי זה, אז ניתק מחוי לי מחולי לחולי, מתנוסה מתונה בכל אופן. אומרת הגמורי הין, נכון? דאמר רב אלוזו לא משמיד הרב, שכימרא שניתק מחוי לי מחולי לחולי, מתנוסה מתונה. אומרת הגימורי קט, רבה ורבה לא הסביר אלוהו עוד הרבונה. הם סוברים שבאופן שלא הזכיר בפירוש שהוא נותן את הגט מהיום עם מתי, אז אם עומד, אינו יכול זו. הוא לא התנא את זה דווקא אם הוא ימות. אבל, כמו שמיד נראה באמת מעיקר הדין גם הם סוברים כמו רבונה, שמסתום אנחנו אומרים אם הוא נתן גט בעודו שחימרה הוא התכוון רק על תנאי שהוא ימות, ואם בסוף הוא עברי אז הגט בטל. רק מדרע בונון הגט קיים, למה? גזי שמו או יאמרו יש גט לאחא מיסה. אם נאמר שאימו מתחויזר, אז אנשים יאמרו רגע, מה קורה? אימו מתחויזר זאת אומרת שמתי חל הגט? רק אחרי שהוא מת. ואז נאמר שיש גט לאחא מיסה ויבואו להכשיר גם באופן שאמר זה גיטך לאחא מיסה. ולא ידעו להבחין שבאופן זה שהוא אמר נתן גט בסתם, אז אנחנו אומרים שהוא מתכוון מאחשוב עם יומוס. לכן גזרו שאם שכימר הנתן גט הוא לא חוזר בו אל הגט חל אפילו אם הוא עברי. שואל את הגמור, מי איקי מילא יש כזה דבר דמידוי רייסה, לא יאווה גיטי, כי אנחנו אומרים שבאמת הוא נתן את הגט רק על תנאי שהוא ימות, ובאמת הוא לא מת. ומשום גזירה שריני נשסיש לאלמה, יש כבר ביד חכומים להתיר את נשסיש לומר שהגט חל, היא יכולה להתחתן עם אדם אחר? עונה הגימור אין, יסוד ידוע שכבר הזכרנו במסכת זו גם, כל המקדש, עדיין עדיי תדרבנו מקדש. כל אחד שמקדש ישר יאמר כדס מוישה וישראל ומסכים מסכים חכומים חכמים, והפקיעינו רבונו לקידושין מיניה, באופן כזה, כשהוא נתן גט בודו שכיב מרע, ואחר כך הוא הבריא אז בעצם הגט בטל, אבל באופן זה מפקיעים את הקידושין שלו למפרע שהוא קידש אותה בתחילה, וממילא היא פנויו. עומר לרביני לרבה שתינר דה קודיש בכספי, אז בזה אפשר לומר שאיך הפקיעו חכמים את הקידושין? הם הפקיעו את הכסף כאילו שנתן לאישה כסף שלא שייך לו כאבקא בזנפקאו. קודיש בבי אמה מאי כלמם איך אפשר להסביר את הוא אמר לי שבייהו רבון אלא ביהי לוסי בלזנוס למפרע בילתו נהפכת לבלזנוס ומילא אשתו מעולם לא התקדשה לו ולכן היא מותרת לשוק. מביאה הגימור את תונה רבונו. זה גיתך מהיום אימתי מחוי לזה. ואחר כך ממה הוא מת לא מהחולי ונופה לבייס או לוב אוי כי שאינו מת. היי נגד. אם הוא אמר זה גיטך מהיום אם לא יהיה מחוי מחולי זה ונופל אולוב בייס או הקישו נוחו שהוא מת הרי זה גט. אז בעצם ההבדל בין הרי של הסייפה יכול להיות מאוד מובן כמו שטויסס מביאים הירושלמי. ירושלמים מסבירים כשאמר אם מחוי לי זה הכוונה שדווקא הוא ימות מאותו חולי ולמעשה מה הוא מת? הוא מת מנפילת בית, מהקשת נחש לכן אין נגד מה שאין כן שאינקם הוא אומר, אם לא אעמוד מחולי זה, למעשה הוא לא עמד מהחולי, הוא מת בעודו חולה, לכן הרי זה גט. אבל הבבלי חולק על ירושלמי מנקודה זו. כי הבבלי מבין שכשאדם אומר, אם מתי מחוי זה, אין הכוונה מחמת חולי זה, בגלל חולי זה, כמו שהירושלמי מבין. אלא אם מתי מחוי זה, הכוונה מתוך חולי זה. אז בעצם בין הרי שבין הסייפה אמר, שאם הוא ימות בעודו חולה, אז הגט יהיה גט. אז למה ברי שאומרים שאין איזה גט, הרי למעשה הוא עומד בעודו חולה, כיוון שאנחנו סוברים, שהאדם לא חשב על כזה מקרה שיפול עליו הבית או יקישון נחש, זה אוינס דלא השכיח, ועל צמח זה הוא לא נתן את הגט. אז אם כך, מה ישנה שני או מה ישנה סייפה? ברי שאתה אומר שאוינס דלא השכיח, אדם לא מעלה על דעתו, לכן אינו גט. בסייפה אתה אומר שהוא כן מעלה על דעתו, והרי זה גט, זה סותר מיני ובין. אז באמת, הגימור נשארת בקושייה, והגימור מביאה, שולחו מסום. מה היה? סום שום, שום. זה, זה ארץ ישראל. היה מעשה באחד שאמר, הרי זה גיטי, אם לא יאמו יתבחוי לזה. ואכל אותו אריה בעודו חולה. ואז שלחו מבו ולארץ ישראל לשאול, מה הדין? אז שולחו מסום, שלחו מארץ ישראל לומר, אוכל ירי, אין לנו, אין לנו שיהיה גט, כי זהו אינסטודל לשכיח ולעסיקה דתי. והיינו שהרישה של הברייסי צודקת, והסעיפה משובשת. מביאה הגימור המעשה שהיה ההוא גברי דזובין הרי לחברי, הוא מכר קרקע לחברו, כל בלעלי המוכר קיבל על עצמו כל אוינסטדמסיאל, את כל אונס שייוולד בשדה, אני אפצה אותך. לסוף, מה קרה אחרי המכירה? הפיקו בנהרי, המלך ציווה להפקיע את הקרקע על ידי זה שיעבירו שם את הנהר דרך אותה שדה. הלויקי הבעל המוכר אתה לקחת על עצמך חיות, שאיזה אונס שרק ייוולד אתה תשלם לי, תפצה אותי על זה. עושה לקמי דה רביני, עומר לי הוא צודק, זיל שופלי. תעמיד לפניו את השדה בשוף, אם אתה לא יכול להתווכח עם המלך, אתה לא יכול להציל את השדה, תשלם לו. דוקאבילס הלוך כל אונסטדמיסיאלית, קיבלת עצמך כל אונס שייוולד? עומר לי רווח בתחליפה לרביני, עומסטד אולי שכיח, הוא כזה דבר לא עלה על דעתו, שהמלך ביום אחד יעביר את הנער דרך השדה, על זה הוא לא חשב. הוא התכוון שאם השדה תשתדף, יקרה איזה מקרה נורמלי שקורה בדרך כלל, לא כזה דבר כזו אחריות הוא לא קיבל על עצמו. אז היה ויכוח בין רבאחר בתחליף אל רביניה. גלגל מרסיה הדבר התגלגל ומוטל קמידה רוב. יגיע לפני רובה, אמר לו, הוא הסכים גם לדברי רב אחר, אינסטדל השכיח הוא, והוא לא צריך לפצות אותו. אייסי ורביני לרובה, ראיינים בברייסים מקודם? אם אמר, האדם אמר, אם לא יעמד מכל לזה הגט יהיה מהיועים. ונופל אלוב בייס אוי קישי נוחוש, אפילו שזה דבר שזה לא שכיח, הרי זה גט, האדם כן חושב על כאלה דברים. מה עד שאתה מקשה לי מהסייפה, ואם אמריישא בריישא הרי כתוב בברייסא אין נוגד, למה באמת אין נוגד? כי זה לא יסוד לשכיחי. עומר לרב אחי בדיפטי לרביניה, משום דקה שרישה הסייפה לא ימוסווין את יופטמינו. מה הוא רוצה? ודאי שאפשר להקשות מהסייפה, אפילו שהריישא כתוב להפך. למעשה זה מאוד קשה, הראשון הם מקשים על פירושו של רשי בסוגיה, ודאי אם יש סתירה מה הקושייה, ולכן הם מפרשים את הסוגיה באופן אחר הקופונים, לפי רשי כך אומר רב אחי, עומר באמת אי אפשר להקשות. כיווני כאשר אישה הסייפה זה מוכיח, לא יתמר מדרושי, שברייסה זו לא נשנתה במקום משיבה תמיד החכמים שתרצו אותה, הוא משבשתי. מכיוון שאי אפשר לבנות על הברייסה שמשובשת, זיל בו סרסוורת. אז תלך אחרי הסברה, והסברה, שרואים סדולי שכיח, אדם לא יעלה על דעתו. עוד מעשה בעניין זה, הרב פופל ורבו נברד רבי ישועה זובן שום שומה אגיד דנער מלכה. בשפת נער מלכה הם קנו סום סומים. או גור מלכה לעבורינו, והם שכרו ספנים שהוליכו דרך הנהר לבית שלהם. קבילו עלי המוכרים קיבלו על עצמם כל אונס דמיסיאליד, כל אונס שיהיה בדרך הביתה, הם מקבלים על עצמם. לסוף הסתחר נער מלכה. נער מלכה הוא נסתחר הוא נסתתן מי אבו סחר, ואי אפשר להעביר דרכו ספינות. אומרו, לא, אמרו לו, אמרו רב פופר ורבו נה, למוכרים, אתם קיבלתם עצמכם כל אונס, גם אונס כזה, אגור חמורה הפקינו חמור, נהלון. תזכרו עבורנו חמורים, שנוכל להוביל זאת הביתה. עלייך הוא הליכו קולונסדא דמיסיאליד. אוסו לקמי דרובם. אומר להו קאה כחברי. אבזים לבנים, לפי שרב פופר ורבון היו זקנים, כך הוא קרא להם. משלחי גלימא דינשי, מפשיטים בגדי אנשים, דהיינו, הם פוסקים דין לא נכון להנאתם. רונסדו לא השכיחו, שהנער ייסתם, ואונס כזה לא עלה על דעתם, וכזו אחריות הם לא קיבלו על עצמם. אומרת המשנה, מי שנתן גט לאשתו, ואמר לה, מהיום אימתי. אז אסור לו להתייחד איתה, לא התייחד איתה, לא התייחד אלא בפני עידים. לא דווקא עידים מספיק עד אחד, שמא יבוא עליה. ומה יקרה אם יבוא עליה? אז אומר רע שזה תלוי במחלקת שנראה כבר בעומד בייז. יש מאן דהומה, שאם הוא יבעל אותה, אז חיישין השם או בועל השם קידושין, ואז צריכה גט חדש. אופן אחר אפשר להסביר זאת, לפי מי שלא חושש, שבכל מקרה, ברגע שהוא ימות, היא תהפך או למפרע משעס נסין השגת, ועם פנוי הוא אסור להתייחד. ומותר להתייחד גם אם יש שוימר שהוא לא עט כשר, אפילו על פי עבד, אפילו על פי שפחו, חוץ משפחו סו, מפני שליבו גס בו בשפחו סו, ועלולה לשמש בפניה. אומרת כעת המשנה, מהי באויסון היומים? מה הדין של האישה בין נסין השגת למיסה של הבעל? אז בפשטס זה המשך של המקרה הקודם, שאדם שנתן גט לאשתו ואמר לה מהיום, אימא אבל בזה, אומר רש"י על פי הגימור אללהלון, לא ייתכן לחקור מאי בויסניומים. ברור שברגע שהוא מת מתברר למפריה שהיא פנויה משס נסי נסה גט. לכן הגימור היא מעמידה שכאן מתחיל מקרה חדש. אדם שנתן גט לאשתו ואמר לה, הרי זה גיטך, ויסגר שיבוי, מעש שאני באוילום, אימא תי. אז איך מפרשים כזה לשון? אז הם אחלהי קסטונוים. ולמעשה שתי התנויים שהוזכרו משנתנו, הם שניהם סוברים, זה לא יקרמר שנראה בגימור בשיעור הבא, שמעיס שאני מבויד עם הכוונה שהגט יחול ברגע האחרון שהוא יכול לחול. ולכן, אם הוא נתן לגט על... בכזה נוסח, אז הגט יחול ברגע האחרון לפני שהוא מת. עכשיו, אז מה דין האישה באותם הימים מנתינת הגט עד שהוא מת? רבי יהודו אמר, כל זמן זה כאיש אסיש לכל דבריו, כי הרי הגט חל רק רגע אחד לפני שהוא מת, ולכן מי שבא עליו במייזית חייב חנק, בשויגיק חייב חטוס, כי עדיין יש אסיש עד רגע לפני המסה. רבי יוסי אומר, כל הזמן הזה מגורשס ואינו מגורשס, כי מרגע שנתן לה את הגט, אנחנו מסופקים, ואולי זה עכשיו הרגע האחרון לפני שהוא מת, ולכן הוא חייב בו שום תולוי, מי שבא עליה, יתברר בעזרת השם יותר בגימורי, שיטא אסחבייסי. מביאה הגימורת תונו רבונו, ראינו במשנה שאסור לה להתייחד מי שנתן גט לאשתו שיחול אם ימות מעכשיו. מה קורה בדיאבל הם כן התייחדו, אומרת אברייסה, ראו או שנעש יחדו עם או עם בעלה באפי לו מקום חשוך, או שישנו עם או תחס מרגלוי יסמיתו. אין חוי ששינשמו נסעסקו בדבור אחר, לא חוששים ששין הם שימשו, וחוי ששין משום זנוס, שמה בעליה. לכאורה סותר מני יובה, הגמורת עבר, ואין חוישה משום קידושין, שם הבא אליה לקידושין, היא לא צריכה גט חדש. רבי יויסיב, רבי יודה אימר אף חוישה משום קידושין, וצריכה גט חדש, כי חוששים שהוא קידש אותה מחדש כעת. אז נכון שהוא נתן לגט שיכול למפרע, אם הוא ימות יחול למפרע מאז שהוא נתן לה, אבל אחר כך הוא קידש אותה מחדש. רש"י כאן מוסיף נקודה, שבדף האינטס נראה מחלוקת בשמר יבי לגבי גט יושון, גט שנכתב ונחתם, ובין הקסיבה למסירת הגט נתייחדו האיש והאישה, שבסילל פוסלים כזה גט, אסור לגרש בגט גט, למה? כי חוששים שמא הוא בא אליה בשעה שהתייחדו, והיא התאברה, ואז הוא ייתן לה את הגט אחר כך, ואחר כך יוולד ילד ויעשו חשבון לפי זמן כתיבת הגט, ויאמרו שהיא התאברה אחרי הגירושין. והיא התאברה בזנוס, פנויו, אז יצא לעז על הבן, הוא כשר לקו, יצא עליו לעז. לכן אסור לגרש בכזה גט. אומר רש"י, כאן בנידוננו אין חשש זה. למה? כי היא התייחדה איתו אחרי נתינת הגט. דהיינו בעצם כשהוא ימות, הגט יחול למפרע משעס נוסי. אז אם היא באמת התאברה כעת שהיא התייחדה, אז הלעז שיצא על הבן הוא לעז אמיתי. אז אין כאן חשש, גט יו שאנחנו פוסעים רק שלא יצא לעז שאיננו נכון. על מעשה צריך עכשיו לבאר את אברייסה, מהי קומה? מה קורה כאן אברייסה? אברייסה מתחילה שלא חוששים, כן חוששים. או מה רב נחמן אמרה בבר אבוה, או חקומה. התנא מתחיל ואומר, לא חוששים שניבה אפילו שראו שהתייחדו. אבל מה קורה? ראו או שניבה אז בזה אומר הנקרא האמת תלוי. חוששים משום קידושין, באופן רגיל חוששים שהוא קידש אותה וצריכה גט חדש. אבל אם נוסן לו כסופי, אם רואים שאחרי שהוא בעל אותה הוא נתן לה כסף, אז חויששים משום זנוס. דהיינו תולים ביאזו בזנוס. דאמרינן למה הוא נתן לה כסף באסנון הוא לא נסע לו. ממילא ואין חוי שישה משום קידושין והוא לא צריך לתת לה גט חדש כי אם הוא בעל אותה לשם קידושין אולי הוא נותן לה אסנן. עכשיו ככה שאומר מה זה נקרא חוי שישה משום זנוס? לא שייך כאן חשש זנוס לא יכול לפסול אותה יותר. לכהוני ממילא פסולה משם גרושו. לתרומה בסקוין היא לא נחשבת כזוינו כי זוינו זה רק ביאסווירה. אז באמת חוי שישי לכוונה שתולים בזנוס, נקטו לשון חוי שישי משום הסייפה, אין חוי שישי משום קידושים. ועל זה בא רבי סבי יודו אומר, אף בזו, לא רק באופן שהוא בעל אותה סתם, אלא גם אם הוא נתן לה אחר כך כסף, חוי שישי משום קידושין. כי אנחנו אומרים, ייתכן שהוא נתן לה את הכסף לא בתור אתנן, אלא בתור מתונה, ממילא יצריך הגט. אז לפי זה, לסיכום, יש לנו כאן מחלוקס, באופן שראו שניבה לו, ואחר כך, נתן לה כסף. אז לפי תנקמי לא צריך גט, לפי בסבידה צריך גט. אם לא ראו שנתן כסף, אז לכולם צריך גט. ואם לא ראו שניבה להפליש את יחדה, לכולם לא צריך גט. אומרת כעת גימורי, יש מאכלוי קצבשה מהבסילה להלון, במי שגירש את אשתו, ואחר כך לנה אימו בפונדקים, לאן הוא ביחד במלון. שבסילה סוברים שהיא צריכה ממנו גט חדש, כי חוששים שהוא בעל אותה לשם קידושין. ושם נחלקו אמירואין, באיזה אופן נחלקו. יש שאומרים שנחלקו גם באופן שלא ראו ני ולא. אלא הן איני דייחוד, הן איני בי, חוששים כיוון שהם היו פעם בעל ואישה, אז מסתום ייתכן שהוא בעל אותה לשם קידושין, לכן בסילבט צריכים גט. אבל רבי ירחון אומר לא. אז הוא אומר את הקטע גמור כמאן אז לכדת מי אה, נאמרו עוד לא מהרבי ברכון עם בר, רבי בר, בר, ירחון. מאך לא בסילק שראו השני ולא, אבל לא יראו השני ולא, עצם זה שהתייחדה דיברה אקו אין צריך עם אנוגיה צ'ייני, כמען, כדיברה אקו, זה מתאים בין אם תנא קמא, בין אם רבי איסיקה אמרנו, שאם לא ראו השני ולא, אז לא חוששים, ורק שראו השני ולא, אז חוששים, ונחלקו באופן שהוא נתן לכסף. לה כסף. מאז כפלא הבא, איך אפשר לפרש ככה את הברייסה? מידק, סוף עם קוטונה. הרי אי כחוסר מנסי איפרים, יש כאן הבדל אם הוא נתן כסף אחר כך, או לא נתן כסף, אז נתן לו מחסיר כזה עיקרון עיקרי. אלא מרבה פירוש שיני במרייסא, אוכי כה אמר. תענקמה אומר לא חוששים, ואפילו ראו ראש עניבה לו גם לא חוששים לקידושין. חוששים משום זנוס, תולים זאת בזנוס, ואין חוששים משום קידושין. רבי יסב ידו אמר, אף חוששים משום קידושין. הגימור עוד מעט תקשה, מה הכוונה אף לפי זה? אומרת כעת הגימור כמען אז לאודו מרבה בבארכון ורבי יוחנון מחלוקת בשמה בי סיליק שרועו השני לו, אבל לא ירועו השני ולא דברה כלי צריך ממנו גט כמען כרבי יויסי ברבי יהודי. קרעי תנקם הוא אומר שאפילו שרועו השני ולא לא צריכה גט ולפי תנקם צריך הגט, הנקה, לומר שלא ינחלקו בשמה וסיליק הדוב הזה. קרעי לא הולך לסבור כמו בשמה. הרבי יויסי הוא סבר באמת שנחלקו והוא סבר כמו רבי יוחנון ולא כמי שהעמיד את המחלוקת ולא ירועו השני ולא דווקא שראש איני ולא כמו שרבי רכונן העמיד, כמו שרואים כאן שהיא כל עכשיו דווקא כשראש איני ולא. מה אסקיף לרוב ואם כן מהי אף? כאילו שרבי ישא אומר חוששים גם לזנות וגם לקידושין. זנות יש בזה רק כולה, אין בזה שום חומה כמו שאמרנו. אז רבי ישא צריך לומר חוששים לקידושין ולא תולים להקל בזנות, מה הכוונה אף? אלו מרוב הפירוש שלישי. באמת דברי תנקמה כמו שהבאי פירש, שתנקמה אומר אפילו שראש איני לו היא לא צריכה גט שני. והוא סובר שבשם רבי סילה לא נחלקו בכלל באופן זה. ואורך הכל אמר רבי ישראל מיהודה, אימיר, לא אם מבואה, אם לא ראו ש... אם... אם ראו שני ולא, אז ודאי לי קידושים אלא הוא בא להחמיר יותר מכך, אף לא יראו שני ולא, אף שהוא מתכוון, אף, אף, אף. אף. שלא ראו שני ולא, לי משום קידושים כי ברגע שהתייחדה איתו, אז יש כאן אי די איחוד, אי די איחוד, אי נין אי דביה. כיוון שהם בעל ואישה, גייסה דודה, ומילא חוששים לביה. אומרת <אמרתי> כעת הגימור לפי פירוש לשלי זה, כמען אז להודו מר רבי בר ברכון אמר רבי יחנון, מאח לא יקעס כשראו השני ולא, אבל לא יראו השני ולא דברה כלי לא, אינו צריך מנוגעת כמען דלויק לא אחד, כי לפי תנקם אף לא ראו השניבה לו תולים בזנות, ולדעתו בשם בשיא לא נחלקו בכלל בדין זה. ולפי רבי יחנון, כשלא ראו גם חוי ששין. והוא באמת מעמיד את המחלוקס, כדעת שנייה שם בפרק הזוירק לא קדס, רבי יחנון. אלא שם החלייקס היא גם באופן שלא רואה שני ולא, גם באופן זה מצריכים בשיא לאל גט. ונברי רבי ירחנון הם לא כמו תנא קמא ולא כמו רבי יסי. עד כאן דף ע"ג.